אז נפתחת לך האפליקציה, ויש לך פה כפתור של בחר קטגוריה. נפתח לך לקטגוריות של כל מיני מוצרים, מוצר מזון, ביגוד, הנעלה, כל מיני. אתה לוחץ על אחת מהן, נפתח לך תת קטגוריה של החברה שאתה רוצה. אתה לוחץ נגיד על נייק, זה מעביר לך למסך הבא. נפתח לך לסוגים של הנעליים, למשל ספורט, כדורגל, כדורסל, אחר, משהו אחר. אתה לוחץ למשל לספורט, מעבר לך לעוד מסך של הדגם שאתה רוצה. אתה לוחץ על אחד דגמים, נגיד דגם 3, וזה עובר לך לחנויות שיש באזור. אתה רואה את הפרטים שלהם בעצם, את המחיר של הדגם, את הצבע שלו, אם יש אותו במלאי, ואתה בעצם בוחר לאיזה חנות אתה רוצה ללכת. אתה לוחץ על החנות, זה ישר מעביר אותך ל-Waze, שמכוון אותך לחנות.